תרגיל אוקיי. נוסף. תרגיל נוסף זה כשאנחנו בעצם משנים את המנח של עצמות האמה. אם כף היד עכשיו הייתה למעלה בתרגיל הקודם, כף היד מסתובבת לאמצע. זה נקרא מנח פטיש, אוקיי? והשריר כרגע שיעבוד חזק יותר, דווקא יהיה הברכיורדיאליס, נכון? וזה יהיה ככה, אוקיי? וזה התנועה, אותו דבר, תרגיל טוב, מחזק טוב מאוד את ה... זה גם כן, פטיש. אוקיי? אתה יכול לחבוט.